החוק השלישי של ניוטון נקרא גם חוק הפעולה והתגובה. החוק קובע שכאשר גוף מפעיל כוח על גוף אחר, הגוף האחר יפעיל כוח השווה בגודלו והפוך בכיוונו על הגוף הראשון. הליכה היא הדוגמה הפשוטה ביותר לחוק השלישי של ניוטון. כאשר אנחנו הולכים, אנחנו דוחפים לאחור את הקרקע. הקרקע מפעילה עלינו כוח השווה בגודלו והפוך בכיוונו באופן אופקי קדימה. ליתר דיוק, הכוח הזה הוא כוח החיכוך הסטטי שמתנגד לתנועת הרגל על הקרקע. לכן כל כך קשה ללכת על קרח ובלתי אפשרי ללכת בחלל. אז למרות שהחוק נשמע מורכב, הוא החוק שמלווה אותנו לכל מקום בחיי היום-יום. דוגמה נוספת היא פעולת רקטה. הרקטה משתמשת בחוק השלישי של ניוטון על מנת לעלות למעלה. במהלך העלייה הרקטה משחררת גז כלפי מטה. הגז מצידו מפעיל כוח השווה בגודלו והפוך בכיוונו כלפי מעלה על הרקטה. רוצים לראות את החוק השלישי בפעולה ממש? זוהי שחר, והיא עובדת איתי יחד על פיתוח הקורס בעיקר מאחורי הקלעים. מי לדעתכם חזק יותר? אני או שחר? שחר או אני? מי יכול להפעיל כוח חזק יותר על השני? מחבר מת כוח לקצה של כל חבל. מד הכוח מציין את כמות הכוח בניוטונים שמפעיל מי שמושך את הוו. את החבל מחבר בין מדי הכוח, וכך נוכל לענות על השאלה האם במשיכת חבל אני מפעיל על שחר יותר כוח, או שחר מפעילה עליי? וואו, החוק השלישי בפעולה, הכוח שאני מפעיל על שחר, זהה בגודלו והפוך בכיוונו, לכוח ששחר מפעילה עליי. לא האמנתם, נכון?